אתם מבקשים מהילד לכבות את המסך והוא עונה עוד 2 דקות, עוד 2 דקות. אחרי 10 דקות, ה2 דקות ממשיכות וממשיכות. מוכר לכם? כמו שצריך 2 לטנגו, צריך 2 למאבקי כוח. הילדים לא יוותרו, הילדים לא יעצרו, ולכן האחריות לסיים מאבק כוח היא עלינו ההורים. כשאנחנו בוחרים תגובה אחרת, אנחנו בעצם מוציאים את האוויר מהמאבק. אז איך עושים את זה בפועל? את הגבולות אנחנו לא קובעים ברגע הכעס, אלא בזמן רגוע. אנחנו יושבים עם הילד ומודיעים לו מראש, מהיום, אם לא מכבים את המסך בזמן, למחרת אין מסכים. אני יודע, זה נשמע לכם צעד קשה. אתם אולי חוששים איך הוא יגיב, הוא יצעק, הוא ידליק, אבל דווקא כאן קורה הקסם. הילדים מעריכים ומכבדים אותנו יותר כאשר אנחנו ברורים ועקביים. הם מקבלים את הגבול שהצבנו, וברוב המקרים זה לוקח 2-3, זהו. הם לומדים לקבל את זה. לפעמים שווה לעצור ולשאול, הכי בכנות, מי צועק יותר בבית? הילד או אנחנו? אם התשובה הזאת לא נעימה לכם, זה סימן שהגיע הזמן לשנות. הילדים הרי לומדים מאיתנו. אם אתם רוצים בית רגוע, בלי מאבקי כוח מיותרים, בית שכיף לכם לחזור אליו אחרי העבודה, תעצרו. בואו, תלמדו איך להציב גבולות בצורה ברורה, בשקט ובביטחון.